מישהו בבית? לא. רק שלושתכם? כן. בסדר, שב בבקשה. הלו? או, כנסו? זה מה, עוד לך שאנחנו פה? יש פה מצלמה, חבר'ה. תצלמים אותנו. עובד. אבא, בריס, בריס. לילה טוב. Always demonstrate, there is no problem with demonstration. אתה יכול לעשות כמה הפגנות שאתה רוצה, ולא לזרוק אבנים, ולא לרדת על זה. אל תשרק פה רימוני גז ורימוני כאלה. אם היינו רוצים לפגוע... אתם באים ביחידה מהגב, תאמין לי. ועושים את הכפר אפילו. אני אסביר לך. אם היינו רוצים לפגוע באמת, לא היינו משתמשים. איך הוא? זה לא המטרה. חמד. את הצהל, אני מאמין, אני... לא 100%, 70% לא רוצים להרוג ולא רוצים לפצוע. אבל את היחידה של המג"ב, אין מניאק. מניאק. אלה מניאק, הם הרסו את הכפר שלנו. אני את הזכוכיות שלי בבית, 3,000 שקל, שמתי זכוכיות חדשות. בחודש האחרון היה לך בלגן בבית? הנה, הגיע את הרימון עד כאן. בחודש האחרון היה לך בלגן. חס וחלילה שאני באתי והייתי בבית. Hey, you know this? You know who this people? This Mustafa, me harakatun. Yala. צלחתים, מנצח את הצלחתים. נכון. הוא יגיע, הוא יגיע. מה הקשר של היהודים בכלל לירושלים? הוא יגיע, אתם לא רוצים שלום, חביבה. אם את הימין הקשורי שלכם, הוא ממשיך ככה, לא יהיה שלום, יהיה בלגן. צודק, בינתיים אנחנו רוצים שקט. יאללה. שואל הדלת רק? Would you? סקר אל בר. Ich habe das Traum.